קורה חברים? כאן בעוד סרטון חדש. אז היום אני ממשיך את הסדרה בפרק 3 של Survival. אוקיי. בפרק הקודם אם אני לא טועה, עברנו את הסופה, כן. ורציתי לעשות טריין, אבל הבנתי שהטריין לא באמת עובד. שמה שצריך לעשות זה לשדרג את ההירוז. כמו... אותו אני צריך לשדרג. אוקיי, אין לי עלמים אבל אני יכול לשדרג אותו לפחות. יופי. בואו נראה, אחרי ששדרגנו את כולם, נלך לצוד. נעשה פייט. יופי. הצלחנו. נמתין נעשה עוד פייט. אנחנו אמורים לנצח את זה. יופי. נעשה קרב אחרון. יופי. return to the city. טוב, מה אני אעשה עכשיו? כן, אני רציתי לבנות עוד בית. 3, 4, 4, 3. אוקיי, אני צריך לשדרג את הבית הזה. upgrade. נעשה עכשיו את זה. upgrade. נעשה בינתיים גם את זה. כאילו יש לי כמות מטורפת של עצים, זה כרגע לא בעיה. יופי. מה? למה לא? למה לא עובד לי? יופי, הכל לבל 3 ומעלה. מצוין. אוקיי, בקבק. נעשה על הכל use. I'll do all I can to restore law and order. Hello from the Dawn Alliance's most handsome poster boy. הופה. עכשיו נלך פה לסקיל. נפתח לו עוד מלא. בוא נעשה את זה.
מצוין. בואו נעשה כאן את הדברים. סובב. פה. סובב. נשדרג את זה, את זה ואת זה. אוקיי. פה באנשים 2 חולים, ואבוי לי. בטח מהסופה. זה לא טוב, אני צריך לחמם את הכפר. צריך אינפנטרי, איך שלא אומרים את זה. upgrade, finish. יופי. איזה לבל אני צריך? לבל 7. הלבל אחרון. יופי. עכשיו יש לי כאן הכל כדי למה לא עובד לי? תביא לי עץ. וואי. איך כזה קר עוד הפעם? טוב. נו באמת. טוב חברים, אני אחזור אליכם כשיהיה לנו מספיק עץ. טוב, אז כן חברים, כשנשיג 120,000 עצים זה לא יהיה בקרוב, אז זה כנראה יהיה בסרטון הבא. אז כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. תעקבו לעוד ושימו לייק וסאב או זה אותו הדבר, אבל זה לא משנה. נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.